גדול. היי, משפחת ציפורים. ציפור הקטנה. הציפור הקטנה רצתה לעוף. מה? הציפור הקטנה אמרה לגוזלים שלה, גוזלים, גוזלים, למה אתם לא שומעים לאמא? אמא הולכת להביא אוכל, אני מבקש לכם, לא רוצים, אני לא שומע. קוריאוגרפית עומדת שם. בדיליי, לוקח לזמן. גמרתי לשבת ואני... בעיה תעתיק. אבל לא אומרים לי. הפוך מוטה. עכשיו בסדר. עכשיו אם זה פה וזה פה למה לא עומדת? אז לפני הרבה שנים של ציפור חדש, היה משפחת ציפורים. עכשיו אני אקרא זהו, אני ארשה לי סיגר, עשיתי קובעים בראש. בסדר? אנחנו מבינים אחד לשני ונבוצע. אני בהלם. איפה הפסיכולוגית שצריך? לא, גם לא יודע מה יאללה, תמשיך עם הציף, ציף, ציף, ציף. הלכה הציפור להביא אוכל והיה שלג גמור. אמרה הציפור לילדים שלה, אני הולכת להביא לכם אוכל, אני מבקשת שאף אחד לא יוציא את הראש מהקן. למה? שלג. אם הוא ייפול, מה יקרה? יכול סיגל, תקשיבי, סיגל. תמני לך מישהו אחר, אם אני מדברת, יכול להחליט. עכשיו. כן, זה נראה לך היחיד שמרוכז. הלכה להביא להם אוכל. דברים האלו, דווקא. הוא הצליח. היה מאוד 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 סקרן לדעת למה מעיין בלי סיגר בפה. היא לא מעשנת, אתה לא יודע. אמרתי לך, תעתיקי. הוציא הגוזל את הראש. אני בחזרות יושבת, קשה לי לעבוד. מהקן נפל לתוך השלג. מה קרה? תראה, מה קרה? התחיל לקפוא! מה קרה? מה זה ברע? טעות. מה זה? מה זה? תתרגל בסיפור. מה קרה? עמדה מעל הציפור והורידה עליו חבילה. הציפור נהיה לו חם. נהיה לו חם. התחיל לצלם סיפור בא הזאב, הוריד חבילת חרא, נטה. הופך. יש שם חרבט עליו. שצריך דלת בפנים. זה בחוץ, חלקים בפנים. התחיל לחפור, כן, יפה. התחיל לחפור, ראה גוזל קטן. תצייץ בתוך הרע. אכל אותה. מה המוסר הסכם? מי יכול לדבר לי? מה המוסר הסכם? לא רציתי להביא את זה. מה המוסר הסכם? לא כל מי שמחרבן עליך זה אומר שהוא שונא אותך. ולא כל מי שמוציא אותך מהחרא אומר שהוא אוהב אותך. ודבר השלישי, לא כל מי שבחרא אומר שרע למה את עומדת. הדבר הרביעי, זה אם אתה בחרא וטוב לך. היה קומי. מה לי פה? חבר'ה, תודה רבה על השיתוף פעולה.